שלום, קוראים לי יוסי פדלמאוס, ואני איש מודיעין ומוסד שפרש, ואיכשהו אתמול נתקלתי במידע על מקורות המימון של המלחמה הזאת שצהל יוזם, ומצטבר שיש שלוש מקורות מימון עיקריים של המלחמה הזאת, והם אחד, מסעדות החומוס בוואדי ניסנס פה בחיפה. מסתבר שיש המון מסעדות חומוס ועושים המון כסף. ושנית, מסעדות השווארמה ביפו. ושלישית, זה כסף שהולך על תקציב השמפניה של שרה נתניהו. אז בקיצור, רוב הכסף שמממן את המלחמה הזאת בא מהערבים. מערבי ישראל, מסעדת החומוס, שווארמה, והם משלמים על הכסף שהולך לכל השמדות והחיסולים וכל מה שהם עושים. אז אני חושף את זה כי אני הפכתי לפציפיסט, ואני רוצה שיהיה שלום, ואני רוצה שערביי ישראל יתעוררו ויעשו משהו בעניין. למה הם משלמים על המלחמה הזאת? וואלה. תל אביב לפני חצות, תרוח לא רוצה לנשור, ועל החוט לא מרפא אותי חונקת, בבית קפה בין השכונות עוד לא קיבלו את האורות. על כיסא ישן לבדה יושבת, אני לא בטוח מה לומר, אם כדאי בכלל לגשר לסגר. רוח באה מן הים, היא משליחה מבט קטן, אותי מזמינה לשבת.